אני רוצה לתת לכם טעימה מאיך הקורס עובד. ברפואה הסינית יש לנו 5 אלמנטים שהאדם בנוי מהם, ואנחנו נעבוד עם כל אחד מהאלמנטים על יכולת הריפוי שלך, גם ברמה הפיזית, דרך תרגול של תרגילים, גם ברמה הרגשית, גם ברמה התודעתית וגם ברמה האנרגטית. באלמנט האדמה אנחנו נפגוש את הבסיס, שהוא קשור ברמה הפיזית לתזונה, נעבוד על תזונה, על הרגלי תזונה הנכונים, נעבוד על איך להרגיש חוויית ביטחון בעצמי, עם עצמי. נעבור ליסוד המתכת שנלמד שם התנועה שהיא ללא מאמץ, אפשרות שלך להיות בתנועת בינג, ולעבוד בתוך מערכות יחסים בצורה שתייצר הפריה. נעבור ליסוד המים, שם אנחנו נתחבר אל האינטואיציה. ממש נלמד איך להגיע אל הנביאה שלך, הנביאה עמוקה, עמוקה, עמוקה. נעבור ליסוד העץ, שם אנחנו נכיר את יכולת התכנון והביצוע שלך, גם ברמה הפיזית וגם ברמה האנרגטית והתודעתית. שם נלמד גם את הניקוי הכבד, ניקוי אמונות שגויות, נעבוד גם לראות איך אני יכולה לקחת את הפוטנציאל שלי, את הרצון שלי, ואיך אני מממשת אותו. ממש גם בתרגולים תודעתיים וגם דרך הגוף. אחר כך נעבור ליסוד האש, שמה נפגוש את עולם היצירה שלך, היצירתיות שלך. ולאורך כל הקורס אנחנו נעבוד בצורה ספירלית. זאת אומרת שנתחיל עם היסוד הביטחון, שזה האדמה, ונמשיך לכל אלמנט עם הדבר הקודם שעבדנו עליו. עם הביטחון נעמיק את האינטואיציה, עם הביטחון נעמיק את הקבלה העצמית. אז אני מזמינה אותך להצטרף למעגל הנשים המתרחב הזה של התפתחות, גדילה ושינוי.